और तेज लगेगा। תכף נראה מה הוא עושה, דניאל. הוא עוד לא דיבר איתך אפילו. כן. הוא עולה עכשיו. מה רצה? תודה. זה לא קורה. יאללה, בואו. ליאן! בואו נראה מה הוא עושה. תעמדי לידי, הכל בסדר. כשהוא יגיד לי משהו, הוא יגיד לי קודם כל. יונתן, בוא אליי. וואו, וואו, אנחנו פה. זה עדיין השדה שלו, דניאלי. בואי, נראה לי ששברתי את המטוס לגמרי. מה? נראה לי ששברתי את המטוס לחצי. מי? Okay, well, the situation is a little bit weird because the guy that probably owns the fields here and he probably wants to do something. My daughter's a little bit nervous and I think I just wrecked the arrow completely, like broke it in half. So we're gonna go check that out and then probably cut it a day for today. Just although I have the spit and the tiny trainer, I just don't want to create any panic. So seems like we have a half plane, half wing. So we wrecked the plane. We literally broke it in half. We'll have to rebuild this, revisit it. It was a tremendous amount of fun. There's also a tiny plane in the sky. I don't know if you can see it. It's not that tiny, actually. It's quite big. He's rounding about the field, and he's rounding about all the way since I got here. I was able to see him. He's not going over the field. The guy there with the tractor doesn't seem to be moving, so I don't know if we'll go fly anything else or we'll just step back and fly the drone with my kids. Bummed out about the wing because it was tremendous fun again. By the way, this is probably refixable. Some hot glue, just make it a lot more stronger. But whenever I wreck a plane, I like to rebuild it fresh. Helps a lot getting to build a better plane, a faster plane, more efficient one on glue-wise usage. This did get quite a lot of beatings on the floor. You didn't see that. Wrong crap check, but it's definitely a lot of fun. This tiny wing, we're gonna have to revisit this ASAP. אבל רציתי שתצלם.
אני לא מחבר עכשיו לטלפון, רגע, אני רוצה רק לעשות משהו. אני רוצה להפוך אותו שוב? לא, לא הפוך אותו. אני רוצה ללכת לצד ההוא איפה שאין שמש. יאללה, מי ראשון? קצת, זה דיסי, וכשאני אומר להתחלף, מתחלפים. להתחלף. לא, לא, אני אומר. דניאל, לא למעלה, תורידי אותו למטה, הפוך. ועם השני, תורידי אותו בגובה. תן לה. זה מוריד. יודעת גם. תזבי! להתחלף? כן. תני לו קצת גם. לא, לא הייתי! תקשיבי מה אני אומר לך. יאללה בואי, רק עם זה, רק עם זה. תתני לו גם קצת. לא הייתי. תביא אותו אליי. אליי, אחורה, אחורה. וכאן. וקצת שמאלה, צד שני. נו, צד שני. לא, מה את עושה? תעזוב. דניאל, או שאת מקשיבה או שאני לא יודע מה. אבל היום את לא מקשיבה לי. אני לא יודעת. אז אני אבוא ללמד אותך, אני קצת הרבה יותר טוב מאבא. כמו שהוא הושג לי את הרפל כמעט, נכון? אלייך. אלייך. תקליט עליי, ואז הוא בא אליי. יפה, עכשיו תני קצת ליונתן. ותכף נחליף בחזרה. יונתן אליי, אליי. לא הייתי. דניאלי, אנחנו נחליף עוד הפעם. לא הייתי, אני הייתי. דניאל, את יודעת שגם הסוללה שלו מחזיקה קצת, נכון? אנחנו נעשה את זה שוב, אני מבטיח. אם אתם רוצים, אני יכול לנסות לחבר את המטוס הזה, ותכף ננסה לתת לכם אותו גבוה, גבוה, גבוה באוויר. אם אתם רוצים. אליי, יונתן. אני רוצה להשתלב. אליי, אחורה. יפה מאוד. אל תיגע בהם. זה אבל אנחנו טסים ממש נמוך, אז הכל בסדר. נמוך, הוא עושה סיבובים. כואב לי המון. וכאן, כי שם יש שמש, קשה לראות. ואני מנסה לצלם. מה? אני אומר שליונתן, שיתקרב לכאן, כי שם יש שמש, ואני מנסה לצלם. נכון אמרתי לך לא לגעת בכפתורים? תלמד להטיס אותו בלי הכפתורים. תביא לי אותו לכאן מהר. מה אתה דאג? יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד. תן לה קצת, תתחלפו. כל הכבוד. לא עם זה. לאן את הולכת? תביאי אותו לצד שלך, שיהיה מולך, לא לצד של הטרקטור. למה?
יפה. ככה, כי אין לך מה לעשות עם הטרקטור. תחזירי אותו אלינו. רק אחורה, ישר. לא חייבת, אמרנו גם פעם שעברה, את לא חייבת לעשות את זה בזווית. וכשהוא טס יותר מהר קדימה, אז רגע. סליחה, זה לא היה בכוונה וזה היה מאוד נפלא. תניה, זה היה מאוד מסוכן, תבקשי סליחה מיד. אני חטפתי מכה מאוד חזקה. את רוצה שאני אמות, זה לא יפה. תגידי כל מיזוגית עם אדמד, נכון? אל תגזים, למות, לא מקסום הייתי מוריד לך אצבע. בוא. לא. אני... תצורי. תכף את. אתה גבוה. רק עם זה, יונתן. אתה גבוה. אלינו, אלינו, אלינו. תסתכל איפה הירוק. בסדר, תן לה קצת יותר גבוה. או שהורדת אותו יותר מדי והוא זיהה שהוא נתקע בקרקע ואז הוא קיבל את הפרופלור, או שנגמרה לו הסוללה עוד הפעם. פעם אחרונה ננסה. רגע, זוזי. בוא נראה אם אנחנו מצליחים עוד פעם אחת לפחות. לא הייתי בכלל. שניכם הייתם קצת קצת. מה לעשות, הסוללה שלו זה לא סוללה חזקה ואין לי בטריות ספר. אני אנסה לקנות עוד. מה זה בטריות ספר? ספר זה כמו שיש לי, שאני יכול לגמור בטריה ולשים חדשה. טוב, בוא ניתן לו קצת לנוח, אולי נצליח עוד כמה דקות שוב. בסדר, הבנתי מה רצית, גם אני. So this is the spit with glider wings on it, or a modification possibility for the spit, as you can see here. As you can see here, this plane was modified, this fuselage was modified so that it could fit the spit as well. We're going to fly with glider wings. I'm going to try to give my kids a little bit of a test. Whoa! Whoa! I know you probably can't see because we're against the sun, but I'm trying to... תתרחקו, תתרחקו. כי אני מנסה לכוון אותו, ואני מפחד שאתם קרובים. זה לא משנה. אז אני נהיה באוטו. אני לא יכולה לנסות את הרגל שלי. הרגל שלי.
רק עם זה. תסתכל על המטוס, מה אתה מסתכל עליי? לבוא. תסתכל על הידיים שלי, תבין מה אני עושה. תסתכל על הידיים שלי. אני עושה מה אתה עושה. רגע, יש רוח חזקה, אז שנייה. תן לי להילחם איתה שזה לא יהיה מול השמש, שנייה. אל תיגע לי בזה. לא, ככה זה אמור להיות. הנה משהו לא עובד, אבל אתה שומע? It's a sound I've never heard, but it sounds like something shortening the motor. What if it don't fit? It seems like we fried the ESC. I have two impatient kids. I have a wrecked mini arrow, which is awesome. And anyways, I'm thinking I'm calling it a day because I don't want to check things with pressure. So we're gonna call it a day and then give it another shot some other day. Bye.